הלו? הלו? כן, בבקשה. משפחת עבדולה זאדה? אתה מדבר עם יורם שפטל? פה מדברים מעריה. כן. מדבר יוסף שלמה מעריה. כן? פה קיבלו תלונה שאתם פשוט מזעמים את האזור. לך לכל הרוחות, פרחח, בריון, השפעה אדומה מזוהמת שכמוך. מה? הלו? שלמה תעמיס רגע. הלו? עוף לכל הרוחות, נבילה. לא שלום ולא להתראות, חכה רגע. אנחנו שלחנו לכם פתק אזהרה. אל יתעלל זקן שותק כי מפתח. כי דרך אגב, זאת תהיה גם תביעה נגדית. אנחנו שלחנו לכם הודעה בכתב, זה לא עזר. גם תהיה תביעה נגדית ואני אגיד לך למה. ביידיש אומרים, ולא פרגס דו עוד נוח נשגילרנט. מה שאני שכחתי אתה עוד לא למדת. אתם קיבלתם אותו? עזוב. לא קיבלתם? תאמין לי, הרבה יותר קל להוכיח שאני לא אידיוט מה שלך להוכיח שאתה לא נבל. הרבה יותר קל. זה האדם השלישי היום, אין לי זמן, צריך לגמור את העבודה. בסדר גמור, אני שמח מאוד, זה יהיה מאבק משפטי מעניין ומרתק. תודה, שלום. זית מרגזין טונשטרק, אסך פרנוסה מתהטן וייזוטה. תשאל את החברים שלך מה הפירוש של זה. יוסף, תחתום על הצ'ופ ותיתן לאישה את המחתרוק הזה. הלו?